כל האזור הזה חלול. כל זה חלול. וברגע שנכנסים מים בפס של החיבור הסלע לקיר, אז אוטומטית מים יורדים לפה ומחלחלים פנימה. זו הדרך היחידה שראינו. בנוסף לזה יש את הסדק הזה שכבר היה קודם לכן. אני מעיר עליו עכשיו. הסדק הקיים הזה, שהריצוף למטה פה ובצד הימני גם חרובה פתוחה גם. זה בערך הסלע העליון והתחתון. פה גם אפשר לעבור על החיבורי רובע של האלומיניום ולאטום אותו. פה גם ראינו בקצה שמגיעים מים פה לתוך הדבר הזה, אז זה מלא במים. ברגע שהם מנקים, שוטפים, מגיע לפה מים. עכשיו הביוב, הכל נראה תקין לחלוטין, בדקנו הכל עם בלונים. את הקופסה הזאת, את הקופסה הזאת, את המחסום מתחת, את המחסום הזה, האמבטיה, הכל נבדק, התיור.